נגיע אליו, לפני זה עוד משהו שגם קשור לריאות, והפעם קצת יותר קליל. המגמה ברפואה בשנים האחרונות היא לנסות לטהר את האוויר כמה שיותר מחיידקים ומווירוסים. רפואה מונעת. רפואה מונעת, בדיוק. אחת הדרכים שבהם אפשר לעשות את זה, זה באמצעות מכשירים כאלה. כאן יש לנו מכשיר בשם בלו לייט של חברת א' ג' שובלים שמייבאת אותו לארץ. הנה אפילו נדליק אותו כדי להראות איך הוא נראה. את רואה כאן את האור הכחול הקטן? ממש קצת אור כחול קטן. ממש קצת אור כחול, כי הוא בעיקר בפנים. את המכשיר הזה מתקינים במשרדים ובגני ילדים ובבתי ספר, בתוך מערכת האוורור, והוא על פי מחקרים רציניים שפורסמו בלנסט, מקטין ב-80% את ההיעדרות של העובדים מהעבודה. איך הוא עושה את זה? הרעש פשוט מתמכרים אליו. זה עושה מין רעש קטן ומעצבן כזה. נכנסות למכשיר מולקולות של חמצן של O2. המכשיר עם הבלו לייט, עם הנורה הכחולה הזאת, שמכיל UVC, איזה מין חיקוי של קרני השמש, הופך אותם לאוזון, ל-O3, וכך זה גורם לחיידקים ולווירוסים לתסוס. אנחנו בהחלט נחבר אותו. כן. הרעש שלו קצת בדיוק. כן. וכך זה מאוד מאוד מוריד את החיידקים ואת הווירוסים בסביבה של המשרד שלנו. עכשיו נניח, הדבר הראשון שאני שאלתי זה, אז למה לא לשים דבר כזה בכל בית חולים? משום שבית חולים ההדבקה היא בדרך כלל הדבקה דרך הידיים, ופחות הדבקה של וירוסים. אבל זה... פחות הדבקה דרך האוויר. בדיוק. שמים את זה בתוך המערכת מיזוג? בדיוק. כלומר, זה לא שהאור עצמו מבריח את החיידקים, כן? אני רציתי להגיד לך שזה נראה כמו מכשיר להברחת יתושים. או הרעש שהוא עושה. גם, פשוט... איך זה עובד? האוויר עובר דרכו, מטהר ויוצא כאוויר מטוהר. עולה, עכשיו גילו את זה? מתי זה להיכנס ל... אפשר, כל מי שרוצה יכול לפנות לא' ג' שובלים ולקנות את זה ולחברות אחרות. זה קיים וזה עובד, אתה ודאי מכיר את הדברים האלה, זאת המגמה החדשה ב... איך קוראים לדבר הזה? מנורה שמה? בלו לייט. בלו לייט. אור כחול. אוקיי. כן. שלום, יש לכם את המנורה הזאת שמרחיקה את החיידקים, זה בקשה קצת מוזרה. בלו לייט, אוקיי.